העולם של עלייה. אז היום, מי שיודע, אבל בעצם לא ממש, נסגור חדר. שלום, שלום, מה תרצו? אני רוצה לקחת חדר, איזה חדר יש? חדר אחד, יש חדר 2, יש 3 ויש 4. סליחה, יש רק 3. את 2 עדיף. טוב, קחו אותי מבטיח ולכו. חדר, הולכים לחדר. הנה החדר, איך אנחנו... חפיש, חפיש הכביש. סיוטם. בואו. מה את רוצה? תוכל שהוא לא יראה? ההורים שלכם נגמר. לא. טוב, אנחנו הולכים... זה אף אחד, אין כאן אף אחד, רק אני. טוב, אנחנו רוצים לטייל, אז נשאיר אותו. Ay, la mucha galerita sick. ננסה לי בטח דריה. חברים, תקשיב, הם לא כאלה, כאילו הם ילדים שלהם, הבנתם? כאילו באמת הם ילדים שלהם, כל מי שנמצא על האדם, זה הילד שלהם.
Instead of me, the no joke, I believe in do this. שואלת פותחת סדרה. זה הפרק הראשון של הסדרה. הפרקים הולכים להיות בבית ספר, שתדעו. ספר פעם ראשונה, לא כזה פשוט, הם לא הולך, אבל הפעם, בגלל שזה סדרה, וזה פרק ראשון, אלה כבר לא אחים. תשכחו מזה שהם אחים. תשכחו. זאת לא תהיה באותו בית ספר בכלל. אני יכול להיות עם זה. רוצה את זה? אני אקח את זה. תודה לכם. אני כבר להיות תצח משהו. רוב. בסוף לא רוצה להיות חלק. שדאו. הם לא באותו בית ספר ובאיבו. זה מלך הכיתה. אני אסביר לכם שנייה בקצרה על כל הילדים שם. אוקיי, אז אני אסביר לכם. זה מלך הכיתה. מי החברים שלו? מי? זה חבר שלו. רגע, אני אחליף בבגדים איתשהו. חברים, ושני, תראו. איפה אלפסי? יום אחר היום ראשון לבית ספר, אחי. כן, מחר היום ראשון לבית ספר. אני מה זה שונא בית ספר? בית ספר זה חרטה. מה חרטה? זה לא כזה כיף, אבל זה טיפה כיף. טיפה ממש, אחי. מה, אחי? זה לא כיף. על מה אתה מדבר? בסדר, מצטער, אחי. יאללה, עוד מחר בית ספר, בואו נשען. רק שתדעו שכאן הכל מתחיל. כאן
זה לפני שמעבירים אתכם לבית ספר. יש לי פה. זה זאת תשכחו שיבדו שם, תשכחו. תשכחו מזה, צריך כל הזה, כמה שלי. בדיוק שונה. הלא תחזירי איתי. לא רוצה, מה תעשי לי? מה אני אעשה לך? לשבור לך את הראי. When I put this איך מוציאים את הדבר הזה? אני לא רוצה את מלכת הכיתוש. אוקיי, תראו את הבגדים שהיא לקחה לי. זאת, תראו את הטלפון מהממוש. PPS. מה? איך יש לך את ה-PPS? דור כבר לא יש. תשכחו מזה שיש. יש that is יו בנות, מה זה בא לי? שניצל. יו גם לי. שניצל או המבורגר כזה. יו גם לי. זה בעיה, אי אפשר להשיג כזה. כך. יו, תקשיבי, איזה חנוניות שם. כן, חנוניות בטירוף. חברים, בואו. תכירו את החברה שלי. אלו, שכחתם אותי, כאילו, מה זה? בכלל עכשיו ששכחתם אותי. עכשיו אני מתחשתי, זכרו בי. נזכר, מה את רוצה עכשיו? בקטנה, יאללה בואו. מה בקטנה? קפצי על מה שאת רוצה להגיד. מה, באמת? את צוחקת עליי? לא, זה הגיע לארץ? כן. לא, אני חייבת לקנות. הבאתי איזה מתנה או פי 10 מאיגוד. זה הגיע לארץ. יו. דלמה בקדם שלך, בקדם של לב ונט, אתם למחסן רותי. מחסן רותי? מה זה מחסן רותי? לא משנה, לא, עזבי הכל. טוב, אז בואו נקרא ספר שהם ישנו. מה אמרת כזה? אין משהו בנות, החלפת הבגדים, תור. יו, למה אני אחרונה? למה אני אחרונה? אלוהים. אפשר לקרוא את כאילו, אני רוצה בגדים של תאומים, יש רק אחד. נכון. יו, למה את ננסה לעקוף אותי בדיבור? בגדים של איזה בגדים האלה? מה זה הבגד הזה? יאללה, קנדיס, הבאתי לנו בגדים, יאללה בואי. קנדיס, את מקשיבה לי? כן, מקשיבה לך. תורידי זה. איזה דוקטור כזה. יו, מפה. פיסה בניין לקוקן, קולה.
קוקו. טוב, נראה לי הולכת לישון, כבר לילה. נו בנו, תבחרו, אני עייפה, לילה. טוב, יש שם 3? כן. נו מה? תחזירי את הבגדים האלה, בואי. תביא לי, תודה. תפסיקי למשוך אותי. זה שלך. את צעקת עליי. טוב, בודי פיג'מה מהממת. זו פיג'מה הורצת מאוחר למדי. כאילו פיג'מה ושזה מחר עשו לי. יש סוף הבגדים המעממים. מה הפיג'מה שלך זה? זה הפיג'מה שלך, סליחה, זה שלי. גלבלת, אני בבת אולי את. תראי מי ומאמה מקטרת תמיד. אני מקטרת אולי את, חביבית. תראי חביבית. ביי. לבצב. צריכה לחסב שלה. פרצתי. אני מצטערת, אבל היא צריכה לעזור את המחסה. תסתכלי בטלפון שלך מהמנת. אני אחבל אמא, המנהלת סתם רשמה משהו כי היה 1 באפריל והיא לא הספיקה להצחיק. תגידי, מה יש לך נונית? אני קוראת שככה,